כפי שהראיתי לאורך ההרצאה, ביסקסואלים וביסקסואליות נתפסים על ידי החברה כלא בוגרות או לא בוגרים. את החיבור בין ביסקסואליות לחוסר בוגרות ניתן לראות דרך היסטוריה אפיסטמולוגית שמסמנת ביסקסואליות כפרימיטיבית או אינפנטילית. על מנת להגיע לבוגרות מלאה, הן עבור האינדיבידואלים והן עבור האנושות, יש לעבור את השלב הביסקסואלי הקדמוני. לעומת זאת, מונוסקסואליות, כלומר משיכה למגדר אחד בלבד, נחשבת הן לסממן של בוגרות באינדיבידואל והן לסממן של חברה מתורבתת. התפיסה של ביסקסואליות כשלב זמני של התפתחות אנושית מחברת ישירות בין ביסקסואליות, חוסר בוגרות וגיל צעיר. כך ניתן לראות שהתפיסה של ביסקסואליות כחוסר בוגרות הינה חלק בלתי נפרד מההיסטוריה והאפיסטמולוגיה של המונח. תפיסות אלה אינן מבודדות, אלא מתקיימות בתוך הקשר חברתי פרטיקולרי שתומך בקיומן. כשאנו חוקרות כיצד ביסקסואליות מחושרת לחוסר בוגרות, עלינו קודם כל לבדוק באיזו נקודה כושלת הביסקסואליות, מה המטרה הסופית של אותה התפתחות שנעצרה אצל ביסקסואלים וביסקסואליות. כאמור, למטרה זו אפשר לקרוא הטרונורמטיביות. ביסקסואלים וביסקסואליות נחשבות לחסרי בוגרות, כיוון שהם נכשלים בפיתוח של נטייה הטרוסקסואלית וסגנון חיים הטרונורמטיבי. אותו כישלון, בדרך כלל ההטרונורמטיביות, זה שמשפיע על אותן תפיסות של בוגרות והתבוגרות, ומבנה את מי שנעצרת בזמן כחריגה. בתפיסות האלה תומך מבנה האייג'יזם, ובייחוד הדולטיזם או מבוגרנות, תעדוף מבני של אנשים בוגרים ושל בוגרות. מבנה זה מהווה את הבסיס לסנקציות החברתיות שפועלות על ביסקסואלים וביסקסואליות בתחום זה, כיוון שהקישור עם גילאים צעירים נתפס כשלילי ובר ענישה. הרעיון שצעירות וצעירים אינן מסוגלות לנהל את חייהן, להחליט החלטות או לקבל אוטונומיה על חייהם, משתקף ביחס חברתי לביסקסואליות וביסקסואלים. כיוון שהם נחשבים אלו בוגרים, הם כמו כן נחשבים ממי שלא מסוגלות לנהל את חייהם באחריות. הרעיון המשלים שמבוגרים צריכים לקחת את האחריות מידיהם של צעירות וצעירים לטובת שליטה חברתית ופיקוח, גם הוא משתקף בסנקציות החברתיות המוטלות על ביסקסואליות וביסקסואלים. התפיסה שלפיה ביסקסואלים וביסקסואליות אינן בוגרות, כמו כן מקושרת ישירות לדיכוי שחווים אנשים ביסקסואלים. בעוד שתפיסות הטרונורמטיביות לגבי זמן הנסיבה נראית לעין של היחס לביסקסואלים וביסקסואליות, אייג'יזם הוא המבנה שנמצא בבסיסן. התפיסות האייג'יסטיות הופכות לטבעי את הקשר בין גיל צעיר, חוסר בוגרות וחוסר מסוגלות לאוטונומיה. הפרקטיקה החברתית של שליטה ופיקוח על צעירות וצעירים ותיקון האוטונומיה שלהם משמש הן כמודל והן כהצדקה לאותו יחס חברתי שלילי כלפי ביסקסואלים וביסקסואליות.